אומרים לנו חז"ל שצנועה לצדיק ופרוצה לרשע. שצנועה צריכה להתחתן עם צדיק ופרוצה צריכה להתחתן עם רשע. ומשהו כאן לא מסתדר. היה צריך להיות רשום צדיקה לצדיק ורשעית לרשע, אבל בכל זאת נאמר שצנועה צריכה להתחתן עם הצדיק. ולמה בחרו חז"ל להגיד לנו צנועה לצדיק ולא צדיקה לצדיק? ללמד אותנו אמת אחת פשוטה, שאישה שהולכת בצניעות היא צדיקה, שצניעות מעידה על שלמות, על השלמות של האישה. ככל שאנחנו רואים אישה שהולכת יותר בפריצות, צריך להבין דבר אחד, שהאישה הזאת היא חסרה. חסרה במה? חסרה בביטחון עצמי. הדימוי העצמי שלה נמוך מאוד, שכל מה שמקיים אותה, כל מה שמחיה אותה, זה רק המחמאות. צערנו הרב, בדור שלנו מחנכים את הבנות מגיל אפס, תמיד להיראות, תמיד להיות נוכחת, תמיד שישימו לב אלייך. והתוצאה היא שאנחנו לומדות להתעסק אך ורק בחיצוניות שלנו. הצניעות מעידה על שלמות, כי ככל שאישה מכוסה יותר, ככל שאישה צנועה יותר, האישה הזאת לא צריכה אישור מהסביבה לפנימיות שלה. היא לא צריכה אישור מהחברות בעבודה, היא לא צריכה אישור מהגיסות, היא לא צריכה אישור מהשכנות לזה שהיא בסדר. אישה צנועה בפנימיות שלה זה אישה שבטוחה במקום שלה. היא לא צריכה שמישהו ייתן לה שמאות. היא יודעת את הערך שלה, היא יודעת מה היא שווה. הרי כל אישה שתבוא לעבודה עם חצאית קצרה ויגיד לה, וואו, איזה יפה, את מאוד מאוד מחמיא לך. למחרת היא תבוא עם חצאית הרבה יותר קצרה. וכל זאת למה? להוכיח שהיא שווה משהו. אישה צנועה לא צריכה הערכה מהסביבה, לא צריכה שיתנו לה ציון בבוקר איך היא נראית. ועל כן אמרו לנו חז"ל שצנועה לצדיק ופרוצה לרשע, שצניעות מעידה על שלמות.